מפעילים אצלנו את המנגנון הזה, כמובן בילדות, כאשר אנחנו תוקעים את הרגל בכיסא, ומה אמא עושה ברגע הזה? באה אלינו, אומרת, כיסא השם, בוא נרביץ לו, נכון? הכל בגלל הכיסא הדפוק הזה, ואחרי זה בסוף, מה, בכית? טוב, בסדר, אל תבכה, כיסא השם, הרבצנו לו, עכשיו בוא נקנה לך סוכריה. הסוכריה הזאת מאוד חשובה. כי אנחנו התרגלנו מהילדות, ברגע שמישהו או משהו הכאיב לנו, אנחנו אמורים להיעלב, ואחרי זה מגיע לנו מתנה קטנה על זה. אנחנו מלמדים את הילדים שלנו, אם כאב לך, זה לא אתה אשם. זה מי שהכאיב לך, הוא אשם. זה לא אתה, זה לא אתה נתקעת בקיר. זה לא אתה דפקת את הראש בקיר. זה לא אתה נתקעת בכיסא, זה קיר אשם. זה הכיסא אשם. ואחרי זה מה צריך לעשות? להגיד, איי, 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 נו, נו, נו. נו, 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 לקיר, בדיוק, הקיר דפוק, הכיסא סתום, טמבל, כן? ואחרי זה, אל תדאג, אנחנו נעניש את הכיסא ולך ניתן סוכריה. חבר'ה, עם המנגנון הזה אנחנו חיים כל החיים. איך אתה יכול להסביר לילד, תפתח את העיניים, מה אתה נתקע בקיר? הוא לא הבין את זה. הוא יגיד שאתה אבא לא טוב, שאת אמא לא טובה וכו' וכו'. אם בן אדם בא אליך ומתלונן לך על החיים הקשים, ואתה אומר לו, תגיד לי, מה אתה דפוק אתה? זה מה שיצרת, זה מה קיבלת. מה הוא יגיד לך אחר כך? הוא יגיד לך שאתה חבר לא טוב, אתה בן אדם קר לב. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מחזירים את האחריות לידיים של בן אדם, אנחנו יוצאים אנשים מאוד לא טובים. וגם זה בא אלינו מילדות, מאותה נוסחה הפשוטה הזאת. כאב לך, זה לא אתה דפקת את הראש, זה הכאיבו לך. כן?